אוקיי, אז אנחנו בעוד שאלה. הפעם שאלה באחוזים יחסית ברמה מאוד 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 גבוהה. אני אתן לכם זמן, כמובן אתם עוצרים את הסרטון, אתם מנסים לפתור את השאלה הזאת לבד. שאלה שהיא די מסכמת, כלומר מי שיצליח לפתור אותה, יצליח כמעט לפתור כל שאלה באחוזים אני חושב, וזמן שהוא יבין את הקורס הזה בצורה מצוינת. כמובן שזה לא סוף הקורס, אבל זאת באמת שאלה שהיא ברמה מאוד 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 גבוהה. תעצרו את הסרטון, תפעילו אותי מחדש, ואני פותר איתכם את השאלה אחרי שיש לכם את הפתרון. אוקיי, אז כל מי שאיתי עכשיו צריך כבר לראות את הפתרון אצלכם בעצם. בואו נראה מה עשיתם. אז בבריכה יש כמות מסוימת של מים. אני לא יודע איזה כמות יש שם, לכן אני כותב שיש שם X. אין לי מושג כמה יש שם, כל מה שאני לא יודע מסומן ב-X. ביום הראשון הוציאו 20% מכמות המים, כלומר היה X, הוציאו ממנו 20%, איך אני יכול להוציא 20% מ-X? אז ברגע שהוצאתי 20%, נשאר לי 0.80X או 8X, זה אותו דבר. X זה 1X. כשאני מוציא 20% מ-X, אני בעצם עושה פחות 0.2 מ-X, או 0.20, זה לא משנה, זה אותו הדבר. בעצם מה שנשאר לי זה 0.8x, 20% מצוין כ-0.2. כשאני מוציא 20% מתוך x, זה חייב להיות 0.2 או 0.20x, 0.2 ו-0.20 זה אותו דבר. אז כשאני מוציא מ-x 0.2, נשאר לי 0.8x, כי הוצאתי 0.2 מתוך ה-x. אוקיי, כלומר, הוצאתי 20% מ-x, נשאר לי 0.8x או 0.80x או 80%x, אוקיי? זה כל האופציות. השורה הבאה היא טריקית. ביום השני, כלומר זה היה בסוף היום הראשון, עכשיו אנחנו בפתיחת היום השני, יש לנו 0.8x. ביום השני הוציאו 80% מכמות המים שהייתה ביום הראשון, כלומר, היה את ה-0.8x, לוקחים אותו ומוציאים ממנו עוד פעם 80%. כלומר, ניקח את המחשבון ונעשה 0.8 או 0.80x. בעצם, איך אני מוציא מ-80% מ-0.8x 80%? אז כדי להוציא 80% מ-0.8 במחשבון, אפשר לבדוק כמה זה 80%, 0.8x, שזה מה שהיה. נבדוק כמה זה 80%, קודם כל, כפול 0.8, שזה ה-80%, או כפול 80%, נקבל בעצם 0.64, כלומר, היה 0.8x, הוציאו 80% מזה, שזה 0.64x כמובן, כי זה מתוך מה שהיה, בעצם נקבל את כמה שנשאר, 0.8 פחות 0.64, כמובן נקבל 0.16x. אני חוזר על הפעולה שעשיתי פה. זה מה שנשאר בסוף היום השני, מי שהגיע לפה, באמת שפה, זה תרגיל מאוד מאוד קשה. לפני שאני ממשיך את השאלה, אני אסביר פעם את ה-80%, כמובן מי שהצליח את זה יכול להעביר אותה קדימה. אז ביום השני היה 0.8x, שזה זה, היה 0.8x. באו והוציאו 80% מזה, 80% זה 0.8x, שימו לב. לכן אני בודק כמה זה 80%, אני יכול לעשות במחשבון 80% כפול 0.8, אני אקבל שזה 0.64x, כי זה כאמור מתוך ה-x. אז הוצאתי מה-0.8 או מ-0.80, הוצאתי 0.64, נשארתי מ-0.16 שזה מציין 20% כמובן מזה. היה 0.8, הוצאתי 80% מ-0.8 זה 0.64, תעשו במחשבון תקבלו את זה, 0.8 או 0.80 פחות 0.64, כמובן הכל ב-x'ים כי זה דובר ב-x בהתחלה, נקבל 0.16x, זה מה שהיה בתום היום השני. לאחר 2 הימים, נמשיך את השאלה, ביום השלישי, הוציאו 640 מק והבריכה התרוקנה. עכשיו, איך אני יכול לדעת מה זה להוציא מזה 640 מק? השורה אותי מאוד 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 חשובה ומאוד מאוד שימו לב. היה 0.16x,
זה היה בסוף היום השני, תחילת יום 3. אני כותב תחילת 3, כלומר תחילת יום 3. תחילת יום 3. באתי ליום השלישי, בסוף היום השני עם 0.16x, הוצאתי 640 מק והבריכה התרוקנה. כלומר, ה-0.16x הזה מציין את זה. כלומר, אני אקח את ה-0.16x, שזה מה שהיה בתחילת היום השלישי, ואם הוצאתי 640 והבריכה התרוקנה, אז זאת אומרת שזה שווה 640. כי באתי לתחילת יום 3 עם 0.16x, הוציאו 640 ונגמרה, כאילו לא היה יותר מים, זאת אומרת, באתי עם 0.16x, הוציאו 640x והבריכה התרוקנה. כלומר, אני אקח את ה-0.16x ואני אשווה אותו ל-640, כי זה מה שהוציאו, זה מה שבעצם באתי ליום השלישי, הוציאו 640 והבריכה התרוקנה. כלומר, 0.16x מייצג לי פה 640 מק, כי הוציאו את זה והתרוקנה הבריכה. כל מה שבעצם נותר לי זה לחלק את זה ב-0.16 משוואה ולקבל ש-x שווה ל-4,000. זה הכל. כלומר, כמה מים היה בהתחלה? בהתחלה היה x, אם אתם זוכרים. בהתחלה היה 4,000. זאת שאלה ברמה מאוד מאוד גבוהה. מי שהגיע פה ל-4,000, קודם כל שפו, שאלה ברמה מאוד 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 גבוהה. מי שלא, אני שמח שהבנתם את זה, מקווה שהבנתם את זה, אנחנו תמיד זמינים בצ'אט עבורכם, מוזמנים לשלוח עליי את כל הבעיות, זה היה סרטון מאוד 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 חשוב, מאוד.